הריקוד הבא שלנו, אני אשתגע, הריקוד של אבי אמסלם, המשקל המוזיקלי הוא 6 מיניות, זה תיבות מהירות של 3 מיניות, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. בחלק הראשון אנחנו לא מרגישים את הבאס, אני אספור את זה בקצב של צעדת חילוף, 1 ו-2, 1 ו-2. כל 1 ו-2 כזה הוא בעצם 6 מיניות, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 ו-2. זה מה זאת שתהיה הספירה בלימוד. אנחנו פנים אל פנים, סיבוב הבין שמאלה הבת ימינה, באחד ושניים, בקצב של צעדת חילוף. ואחת ושתיים חזרה, אחת ושתיים. הפנים נגד כיוון התנועה, שתי ידיים אחוזות, ברגל הפנימית צעדת חילוף. אחת ושתיים, וכמו צעדת תימנית, עברת משקל, אחת ושתיים, כורכים את הבת. וביחד מסתובבים צעדת חילוף. אחת ושתיים ולפנים, אחת ושתיים, שחרר את הבת ושתיים, כפיפה ושתיים, ומתחיל מההתחלה, שתיים, אחת, שתיים, אחת ושתיים, נגד הכיוון, אחת ושתיים, אחת ושתיים, אחת ושתיים, לפנים ושתיים, סובב ושתיים, כפיפה ושתיים, פנים אל פנים. החלק השני הוא מאוד מהיר, על כל שמינית כזאת יש צעד, אנחנו מתחילים בסיכולים מצד אל צעד. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סובב את הבת, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סובב את הבת, שלוש. לכיוון השני, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, הצידה מאחור, זה יוצא. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. ואז כל אחד לבד, בשני צעדים איטיים, סיבוב סביב עצמו. מוכנים? החל ו... אחת ושתיים, ולס ווולס ווולס ווולס, וכל החלק חוזר. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 סובב את הבת 3 1 3 1 2 3 1 2 3 סובב את הבת חזרה 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ביחד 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 נתחיל מההתחלה סיבוב 2 3 1 1 ו2 עם המוזיקה בבקשה. Thank you.